פסח שמח וערב טוב. אז יש לי כמה עצות שמצאתי, לא מצאתי שחקרו את זה, שאני ניסיתי כבר, אבל זה שווה מה שאני. כן. אז אני אעשה עכשיו כמה עצות איך להתלבש יפה כשאת הולכת לכל מקום עם חבר שלך. אז גם סקיני מתאים להכל, נראה מגניב, אפשר לשדרג. רוצה קרעים בסקיני? את לא צריכה לקנות במיליון שקל ג'ינס דיזל. כל מה שצריך זה להשכים קרטון בין שני המכנסיים ולחתוך קצת עם סכין יפני. גופיות סבא, מגניב, שיקי, מתאים להכל, נוח, חפי, כיף. בעלים יותר קרים, תקחי סוויטשרט מגניב עם צורי דיסני, פתח סוגריים, זה ממש לא ילדותי, לי יש מיקי מאוס וטום אנד ג'רי. ספור, סוגריים, בחורף מעיל חלק, פתח סוגריים, חורף ישראלי זה לא ממש קר, אז מעיל קל יספיק. אקססוריז, אני שמה גווני ורוד, אדום, כחול, ירוק, אדום ושחור. זה מה שאני אוהבת. איפור בעיני כמה שיותר טבעי, יותר יפה. אני שמה פירות שחור וזהו. כשיש מסיבה אני שמה יותר בכבידות, אבל זה נראה ממש יפה. פירות כחול, צללית זהב, לבן, גלוס. מזכרה. שטויות. כל אחת אוהבת צמידים ושרשרות. אני אוהבת תכשיטים מדהימים שהם מאוד פשוטים. יש אפשרות גם להכין תכשיטים בקלי קלות. שלחתי לחבר שלי אותם. איפה הייתי? שנייה, אני פשוט... למשל, הנה, אפשר להכין תכשיטים בקלי קלות. למשל, איך מכינים שרשרת? קונים שרשרת רק החוט מברזל או מתכת ומשחילים עליו טיליון. לי יש שרשרת עם טיליון של עוגן, ואחרת עם טיליון של גולת פיראטים, וזה ממש מגניב. שדרוגים. נניח בא לך סטייל משוגע, מטורף, ממושך עין, עם רעיונות מדהימים וממש קלים. קונים טישרט ולבנה חלקה. זה הזמן להתפרע. קנו צבע מדהים, להשיג בכל חנות כלבון. תעשו מה שבראש שלכם. עשו דבר
עם ג'ינסים, נניח, ויש לכם ג'ינס פשוט משעמם. כל מה שתעשו, מה שברוב, כל מה שתעשו שלכם, כל מה שצריך זה לנסות ליצור קרעים או לקחת גואש ולצייר. שיער. סלח לי מבולגן עכשיו. אני חושבת שפזור זה נורא יפה, אבל בקיץ יכול להיות ממש חם. אז צריך לסרוקת יפה, כמו גולגולת מיוחדת, קליפס או סתם קוקו פשוט. איפור. בקיץ באמת שלא כדאי להתאפר. זה היה תוריד לכם את האיפור והכל מרח. אם כבר, אני ממליצה על ליפגלוס עדין מבריק. סליחה, פשוט אני קצת מתמודדת. בגדים. בגדים בגוונים זוהרים וחזקים מתאימו במיוחד. גוונים כמו ורוד פוקסיה, יקר רק צהוב זוהר וצהוב בננה. המשכו את צבעות הלב, המשכו טוניקה או טיצ'רט יפה, שזה כמו שורט יפה וקיצית, ומעשה מיני או סקיני, אקסוריז, שרשרות ארוכות מגוונים מזעזעים, כמו שפחות כובעים הממסר ביכון על קליפס. הפופולרי של הפרח לשיער הוא ממש מגניב ויפה. לא כדאי להעמיס ביותר מדי, אקססוריז, תיק חמוד לצד ושרשרת מספיק. נעליים בובה יתאימו לך מה שתלבשי, וראו עליך פצצה. כפכפי אצבע תמיד יישארו באופנה, וגם הכי נוח ללכת איתם לים. בגדי ים. איך אפשר בלי בגד ים? ממליצה לארזות וחטובות. ללכת על ביקיני ולבעלות חזה גדול כדי לשים לב שהחזייה של הביקיני מספיק חזקה, ואתם לא רוצות שהחזה יראה מדלדל. יש לשים לב שהחזה לא יוצא החוצה או שהוא עומד יפה. לבנות, אני ממליצה על בגד ים שלם ולנסות להסתיר את הבטן. אז זה היה על איך להתלבש יפה לחבר שלך לדייט. ועכשיו אמרתי שיש כל מיני כן. אז עכשיו יהיה איך לחסל חדשקונים. קודם כל צריך ניקוי פנים. את הבוקר תתחילו בשטיפת פנים עם מים רגילים. לאחר מכן קחו נייר טואלט וישפכו עליו מעט מים מינרליים ועברו איתו על הפנים. תאמינו לי, זה יעזור לכם להרגיש טוב. ונקה את העור שלכם בצורה אסתטית מאוד. הסרת איפור. קנו מקבולים לניקוי הפנים של דוקטור פישר. אפשר למצוא בכל סופר פארם. אני תמיד משתמשת בדוקטור פישר כי זה לא נוסע על בעלי חיים. וכי כל חומר במקבולים הם טבעיים. המקבולים לא אמורים לעלות יותר מ-25 שקלים, וזה מומלץ במקבולים האלה. תשתמשו כשאתם חוזרות מבית הספר כדי לנקות את האיפור ששמתם באותו היום. אם אתם לא שמות איפור, זה בכל זאת יעזור בחדשקונים. בעריכת פנים. לפני השינה יש לכם כמה אפשרויות. הראשונה היא לנגב את הפנים עם הגבונים שוב. והשנייה היא לקנות סבון קשה, לא נוזלי, שעשוי משמן קוקוס או משהו בסגנון כזה. הסבון עולה לא יותר מ-15 שקלים, ולהשתמש בו לפני שינה במקלחת. לאחר שימוש בסבון, אני ממליצה למרוח קרם לחוט על הפנים. כן. חיטוי ספורטיבי. בנות יקרות,
כשאתם בבית ספר, הקפידו לשטוף את הפנים במים קרים מדי פעם. בהתמדקו את הזהב, תאמינו לי שזה עוזר אחרי שיעורי ספורט. אל תעזו לנגב את הזהב בחולצה, פשוט לא. גם החולצה שלכם מעלה בזיעה, וזה לא יעזור בכלל. אם אתם עושות ספורט באופן קבוע, תדאגו לקחת אתכם גבת ולנגב בעזרתה את הפנים, או לשטוף אותם במים קרים. כוס אחת של מים חמים לפני השינה עוזרת לעור הפנים. חלב ממיתים למניעים בריאים לעור הפנים. תדאגו לשתות הרבה מיצים קרים, וזה מרענן ועוזר. שמירה בזמן מחזור. חדשקונים על הגב, יש רק דרך אחת להרים, הרבה סבון. תסבנו טוב טוב את הגב שלכם, בעיקר אזורי החדשקונים. הקפידו לא להשתמש בסבון עם רמת לחות גבוהה מדי. ראיתם? העצות שלי לא יקרות ולא דורשות הרבה מאמץ, בכל זאת יעזרו לעור הפנים שלכם. אני מבקש שתשתמשו בהם ושהם יעזרו לכם להרים את החדשקונים.